אהלן איה. אהלן מיקי. אנחנו בפרק של עוגות מעוצבות. מה את הולכת להכין לנו? אנחנו הולכים לעשות היום עוגת חגיגת יום הולדת, ממש ככה באווירה מתקתקה. בכיף. עם מה מתחילים? עם אותה עוגה שאפינו וציפינו? אז יש לנו, כן, עוגה איכותית וטעימה שהכנו, אנחנו נעטוף אותה בבצק סוכר, בצק סוכר לבן לצורך העיצוב שלנו. יופי. ואנחנו רוצים להתחיל באיזשהו אפקט של נזילה של קרם. אז אנחנו ניצור את זה בצבע ורוד. מצוין. יפה, אני שם לב שהעוגה שלך היא באמת גבוהה, שמת עוגה על עוגה? כן, אפשר או לאפות עוגה שהיא עוגה גבוהה, תבנית יותר גבוהה, נכון? או שאנחנו עופים שתי עוגות, פשוט מדביקים עם שכבת קרם באמצע ועוטפים את כל העוגה. נפלא, שתי עוגות, אני אוהב. אז אנחנו מתחילים עם אפקט הנזילה. כן. בואו נראה איך עושים את זה. אז אנחנו יכולים לעבוד על כל משטח, רק מה שחשוב שבאמת המשטח שלנו יהיה יבש ונקי. אנחנו יכולים, תלוי באיזה בצק אנחנו עובדים, אבל אנחנו יכולים או לשמן אותו מעט, או עם אבקת סוכר או קורנפלור. פשוט נניח את המשטח שלנו במרכז, אנחנו רואים שיש לנו מספיק שוליים, ואנחנו יכולים להתחיל לחתוך. רוצה לחתוך? ודאי. אני אראה לך, אנחנו פשוט יוצרים מעין. רואה, אני נכנסת פנימה, ממש מעין לולאות כאלה. שוב, ביד חופשית, לא חייב איזושהי חוקיות. תגידי לי, מי עבודה עם נוער? איך זה להגיע לעשות עוגות? ולא סתם עוגות, עוגות מעוצבות. זה תמיד כיף לעבוד עם ילדים ונוער, אבל האהבה האמיתית באמת היא התחום של העיצוב. באיזה שלב החלטת שאת עוזבת את הנושא? תמיד עשיתי את העוגות, גם במקביל שהייתי עובדת עם הנוער, וכשהבן הקטן שלי נולד, החלטתי שאני עוזבת את העבודה. ולוקחת לעצמי קצת חופש, ועובדת רק עם העוגות. באהבה מלאה לעוגות. נוציא לנו את כל אלה. מעולה. יופי. אנחנו נעביר את זה לעוגה שלנו. מצוין, אני אעזור לך עם העוגה. כן. יופי. אגב, עכשיו אנחנו בעצם צריכים להדביק. כדי שבצק ידבק לבצק, אנחנו חייבים לשים איזושהי שכבה של מים. שכבה דחיקה של מים? כן, עם מכחול? עם מכחול לגמרי, אנחנו פשוט יכולים להתחיל למרוח על העוגה. אז אני פשוט מרימה את הבצק בעדינות, ומניחה אותו במיקום שבו אני רוצה שתהיה. עכשיו, את כל אלה אנחנו נדביק עכשיו מסביב. אני פה לעזור לך, את יודעת, לא שוכחת. יאללה. להדביק. אז כן. אנחנו קצת נותנים לחיצה בקצוות של הבצק. לתת מעין תחושה שזה באמת נוזל, ולא איזשהו משהו שחתכנו עכשיו. אני צריך פה מאוד לשים לב. כן, בקצה ככה. קצת עדינות, רגש. עכשיו, עוד אפקט נורא מגניב שאנחנו יכולים לעשות, זה לתת אשליה של צל. ואת זה אנחנו עושים עם אבקת איבוק. מה זה אבקת איבוק? זה בעצם צבע שמגיע כאבקה. ואנחנו עם מכחול, ממש כמו מכחול של, של איפור, נעבור על הקצה. אני אראה לך, אתה בצורה כזאת. ואז זה נותן מראה נורא יפה של צל של, נכון. של הקרם. נכון, זה יוצר איזשהו קונטור מעניין. כן. ומקפיץ את זה למעלה. לגמרי. אני אמשיך עם זה, אוקיי. ואת מתקדמת עם מה? אני מראה לנו עכשיו סוכריות. סוכריות על מקל מגניבות שאנחנו הולכים להעמיד על גבי העוגה. אנחנו יכולים באמת לבחור לנו איזה צבעים שאנחנו רוצים. כן. נתחיל בסוכריית בצבע טורקיז. מה שאנחנו הולכים okay. לעשות, אנחנו בעצם הולכים ליצור נחש. אני שמה מעט מים בחלק הפנימי, אוקיי? Okay? מה שהולך בעצם להיות במגע אחד עם השני, אתה תכף תראה כשאני אלפף. אם אני לא אדביק, זה פשוט יתפרק. אני בעדינות בעדינות לוחצת את המקל, סוכריה על מקל שלי פנימה. כן. אני משתדלת בלי לעוות את הצורה של הסוכריה עצמה. וכמה זמן זה צריך לעמוד? אז זהו, אז עכשיו אנחנו צריכים, זה די יציב, אבל אני צריכה עדיין לתת את זה להתייבש ולהתקשות. אז אני פשוט אניח את זה, אפשר להכין את זה אפילו יום קודם, ואז לתת לכל להתייבש. כל הסוכריות שלי מוכנות. כן, ואז יתקוע בסוף על גבי העוגה. בואו נראה עוד סוג של סוכריה שאנחנו נכין היום. אז אנחנו יוצרים את הכדור שלנו. אבל עכשיו אנחנו רוצים לתת לו גם אפקט של סוכריה, יש להם כאילו מעין פס נכון, כזה באמצע, נכון? מסביב. בחיבור. אנחנו נרדד. יפי.
ואז באמצעות ממש גלגלת פיצה. רוצה לעשות? אנחנו ניצור פס רצועה דקה של... כן. אז אנחנו נמרח עכשיו מים, כי אנחנו שוב הולכים להדביק בצק לבצק. ואנחנו פשוט נלפף במרכז. ואת הקצה אנחנו מהדקים. מהדקים, בדיוק, ו... אותה שיטה. מקל, הנה. עם המקל. כן. אני אניח את הסוכריה כאן, היא גם לדעתי תתייבש. כן. כמו שצריך. ועכשיו אנחנו בעצם נעבור לקאפקייקס. קאפקייקס שככה יעמוד לנו במרכז העוגה ויאתר אותה. עוגה, חגיגית, סוכריות, קאפקייקס, הכל ביחד, כן, אותה הכל משפחה. כן, הכל חגיגה צבעונית וכיפית. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם לקחנו קאפקייקס רגיל, וציפינו אותו בבצק צהוב, אפשר כל צבע כמובן, קשרנו לו סרט. סרט זה סרט סטן שאפשר להשיג בכל חנות יצירה. כל חנות של יצירה, או עושה זאת בעצמך. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו הולכים לעשות מעין תחושה של קצפת על גבי הקאפקייקס שלנו. אני אתן לך לעשות נחש, רק שאני רוצה שהנחש לא יהיה אחיד, אלא הוא יהיה צר בחלק אחד ולאט לאט. וחלק אחד יותר רחב, כדי שנוכל ממנו ליצור את זה. נכון. מה העוגה הכי גרנדיוזית שיצא לך להכין? אז העוגות הכי גרנדיוזיות זה בדרך כלל העוגות שאני מוציאה לתערוכות. השתתפתי בתחרות באנגליה. האנגלים דווקא מאוד אוהבים את כל הנושא של בצק סוכר, עוגות מוצבות, מהולדת, חגיגות, חתונות, ורק שמחות. רק שמחות, כן. תמיד שמחות. אז באמת העוגה שעשיתי לשם הייתה עוגת פיקניק כזאת נורא גדולה, עם מלא אוכל שנשפך מתוכה. מה שאני עושה, אגב, אני יוצרת מעין ספירלה, אם אתה שם לב. מה זה מאוד גדולה? מה הגודל של עוגה כזו? הגודל של הפלטה עצמה היה 50 על 50. וואו. אז כן, זה... צריך להחזיק את זה כמה אנשים. לגמרי, השינוע של זה היה בהחלט מאוד, פרויקט מאוד מאוד גדול. כמה זמן לוקח להכין עוגה כזאת? כמה ימים. כמה ימים ושבועות אפילו, כי זה כל פעם לעשות עוד חלק ועוד חלק, ו... להרכיב בסוף הכל למקשה אחת. טוב, מה שאני עושה, אחרי שיצרנו לנו את הספירלה, בדיוק, את הקצפת, אני רוצה לעטוף אותה, כדי שזה לא ייראה באמת חד מאוד. אז מה שאני עושה, אני שוב רידדתי לי משטח, אתה יכול לשים בינתיים מים על כל הספירלה שלנו. אנחנו פשוט נכסה. מצוין. ואתה יכול לעזור לי גם להתחיל לעטוף, ומה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט מהדקים את כל ה... אנחנו רוצים להבליט בעצם את הספירלה שיצרנו. אנחנו נגזור טיפה במרחב, לא צמוד. בדיוק. כן, כדי שיהיה לנו קצת אפשרות להכניס למטה. אחרי שעטפנו את הקצפת שלנו. אז מה שנעשה, אנחנו קצת את החלק שהשארנו נכניס כלפי פנים. בוא תשים לנו מים על ה... יופי. כן, על הקאפקייק, ונדביק את זה. עכשיו, מה שאתה תעשה בינתיים, אותו דבר עם האבקת איבוק, אתה תעבור בין החריצים. בסדר? ממש נדגיש אותם, את כן, כל בדיוק, הספירלה. ניתן אפקט של הספירלה שיצא החוצה. אני רוצה ליצור ספרה חמודה שתישב על הקאפקייקס. אפשר לבחור כמובן שוב כל אחד והגיל שלו. אני מרדדת מעד את הבצק, ובאמצעות חותכן, כל החותכנים מפלסטיק שיש לנו בכל החנויות, אפילו בחנויות ילדים, או אפילו במשחקים שהרבה נמצאים בחדר המשחקים שאוטוטו אנחנו זורקים, צעצועים וכו'. אז אנחנו פשוט ניצור את הספרה שלנו, וגם לה אנחנו ננעץ את המקל סוכריה, שיהיה לנו אחר כך קל לנעוץ בתוך הקאפקייקס. יופי. ונתחיל להרכיב את הכל על העוגה. איזה כיף. קצת מים במרכז. נניח את הקאפקייקס שלנו. וגם סוכריות עדשים, וגם סוכריות קטנות. כאלה ש... שיצרנו ממש, אתה רואה עיגול ושני משולשים, ואנחנו פשוט עם עת מים, כן, אתה תדביק אותם על גבי העוגה. גם הסרט הוא סוג של אווירת יום הולדת, כן, אפילו לוחסן, נכון. הייתי אומר, יותר קשואל.
בסוף יש לנו באמת חגיגה. אמרת חגיגה, אמרת יום הולדת. לגמרי. איה, תודה רבה. אני מאוד נהניתי. גם אני. אני בטוח שגם הצופים למדו. Oh, I don't know where you came from, 'cause I don't know where you've been. But it really doesn't matter. Grab a chair and fill your platter and...